שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מניפת חציל עם בשר טחון. המצרכים הם 500 גרם בשר טחון, חציל אחד גדול, 3-4 בצלים, עגבנייה אחת גדולה, חצי צרור כוסברה, 3 כפות רסק עגבניות, חצי כוס שמן, 3 שיני שום. לטבלון הבשר ולטבלון הרוטב תכפילו את התבלינים: כפית פפריקה, חצי כפית כמון, חצי כפית קורקום, ומלח ופלפל שחור לפי הטעם. אופן ההכנה: אני חותכת את החציל לאורך וחותכת כל חצי לעוד חצי. אני חותכת כל חלק לפרוסות לא רחבות ולא חותכת עד הסוף, וכך אני יוצרת מניפה. אני שמה כפית מלח בקערה עם מים, שמה את החצילים, מכסה עם צלחת ומניחה בצד לרבע שעה. אני חותכת 3 בצלים לפרוסות ומפרידה אותם בקערה. את הבצל הרביעי אני קוצצת דק. שמה בקערה אחרת. את העגבנייה אני חותכת לחצי, חותכת לפרוסות ושמה בקערה. את שיני השום אני קוצצת דק ושמה בקערה. את הכוסברה אני קוצצת דק ושמה בקערה. אני שמה את הבשר בקערה, מוסיפה את הבצל הקצוץ, חצי מהשום הקצוץ והתבלינים: כמון, קורקום, פפריקה, מלח ופלפל שחור לפי הטעם, ומערבבת. אני מוסיפה חצי מהכוסברה הקצוצה ומערבבת היטב לתערובת אחידה ומניחה בצד. אני מוציאה את החצילים מהקערה ומייבשת או במגבת או בנייר סופג ומניחה על צלחת. אני שמה בתבנית 2 ניירות אפייה שהרטבתי במים. אני שמה מעט שמן. אני שמה את פרוסות הבצל בתבנית בשכבה אחידה.
אני מפזרת מעל את העגבניות. ומניחה בצד. אני שמה בקערה את הרסק עגבניות. אני מוסיפה פפריקה, כמון, מלח, קורקום, פלפל שחור והשום הקצוץ. אני מוסיפה בערך 2 כוסות מים רותחים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני לוקחת את החציל וממלאה בין הפרוסות את הבשר הטחון. שימו לב, את פרוסות החציל תפתחו בעדינות, שלא ייקרע. ואת הבשר הטחון, אל תדחסו מדי. ככה אני מכינה את כל החצילים ומניחה בתבנית. אני יוצקת את הרוטב על החצילים ובתבנית. אני מוסיפה מים כמעט בגובה החציל. אני מפזרת מעל את הכוסברה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 200 מעלות, בארצות הברית 400 מעלות, ועופה כשעה. מדי פעם אני לוקחת מהרוטב ויוצקת על החצילים, כדי שיספגו את הטעמים. כל כך טעים. אפשר להגיש עם אורז, פירה, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.